הסרטון הבא אינו מומלץ למי שסובל מסיוטים, כאבי שיניים ואו בכלל לא אוהב בובות. שלום לכם צופים יקרים, כאן ארואן.גיימפליי.il ואנחנו כאן בפרק הראשון של Five Nights at Freddy's. כעיקרון כפי שאתם יכולים לנסות לנחש מהתמונה ומהקידומת של הסרטון, זה משחק אימה כביכול. אתם שומרי לילה בפיצריה, משגיחים על בובות שלא יבואו לרצוח אתכם, אני לא יודע, אבל זה מה שקורה. אז אנחנו הולכים להתחיל לשחק וכן, ונראה מה יקרה. אז אוקיי, new game. Freddy's Fazbear Pete. אוקיי, אנחנו עובדים בפיצריה, כמו שאתם יכולים לשים לב. אנחנו אמורים לשרוד מ-12 עד 6. רק שזה יתחיל. אוקיי, הנה, אתם יכולים לראות, יש לנו אורות בצדדים, יש לנו לסגור את הדלתות בצדדים גם, למקרה שמתקרבים יותר מדי. לא לעשות את זה כי זה מבזבז מלא סוללה. אז הנה, אתם יכולים לראות בחדר האחורי כולם יושבים, כל הבובות. כן, אמורים להשגיח עליהם. המטרה שלהם זה לרצוח אותנו פחות או יותר, אז אנחנו רוצה שלא יקרה. כן, הבחור הזה מתכוון לחפור לך קצת בהתחלה, אז כן, להסתכל עליהם, על כולם, לראות. כיכרון כאן יש, אתם רואים out of order, יש שם כיכרון שואל שיכול לצאת, או זה, ואני לא יודע מה זה היה, אבל הוא לא יוצא נראה לי עד השלב השני, עד היום השני, זה 5 ימים צריך לשרוד. אוקיי, אף עדיין לא יצא. אוקיי, אף אחד לא יצא עדיין. Magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage will be filed within 90 days as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah blah blah. Now that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. אז יש לנו פה את טדי. טדי הדוב, ציפי הציפור, את בני הארנב, לא, כן, לא, שמשון הארנב, והזאב זה נראה לי שואל, אז שולי השואל. להראות כבוד ל... הוא אומר שלפעמים הם מסתובבים. What the fuck. אוקיי, אז כאן גר שלי השואל. זה שמשון. זה ציפי, מה? סינר. וזה הדוב טדי. זה לא פה אפילו תמונות שלהם, ייי. זה ממש לא פריקי. קאפקייק. אוקיי, בזבזתי כבר 20%. ועוד לא עבר שעה, הוא מבלבל את המוח. בעצם עברה שם, מ-12 ל-1. אוקיי, שעה כבר 2 ואני חושב שאני במצב טוב, אם אף אחד עדיין לא יצא. אני לא יודע למה הם עדיין לא יצאו. hello. What? Shit. What? Shit. Oh shit. Oh shit. המצלמות שלי. Shit. איפה? Oh shit. No. שמשון יצא. שמשון בחוץ, חבר'ה. damn. איזה חיוק. אוקיי. בינתיים זה שמשון. לא להשתמש יותר מדי במנורות, כי נראה לי הן נשרפות מתישהו. בשלב מסוים, הלו שמשון. אוקיי, ציבי פה, טדי פה, שמשון פה, עדיין, והשואל לא נראה לי יוצא עד שלב שני. אני חושב שבלילה הראשון הם לא יצאו עד שהוא יפסיק לדבר בערך. סתם כדי שכאילו, לא יודע, את הדיאלוג הראשון תשמע בניחותא. שמשון? אוקיי, שמשון עדיין במקום. כעיקרון יש שיטה שמעולם לא בדקת. כעיקרון זה אזורים מתים שאתם לא יכולים לראות במצלמות הזאתי והזאתי.
שמשון? אוקיי, הוא אותו מקום. זה שני אזורים שאתם לא יכולים לראות כאילו במצלמות, כאן וכאן. אז לכן יש לכם פה אור. כדי שמדי פעם, כאילו, כשהם מתקרבים יותר מדי ואתם לא יודעים איפה הם, שתוכלו לבדוק. אז כן. כעיקרון לא יודע מה יקרה אם נגיד אתה פשוט תחכה והם פתאום יפויו כאן פשוט לסגור דלת, כאילו. כי זה הג'אמפ סקרס שהם עושים, פתאום הם נמצאים כאן ואז אתה צריך לסגור את הדלת. או הג'אמפ סקרס כשאתה מת. אבל לא באמת... אוקיי. עברנו כבר חצי. עברנו את השעה 12, את השעה 1 ואת השעה 2. יש לנו עוד 3 שעות, 3, 4 ו-5. או שיט, שיט. הוא כאן? כן. שמשון? שמשון לא. שמעון? שמשון? שמעון. אוקיי, אז טדי וציפי נשארו כאן. שמעון. או שיט. או שיט, ביי. שמעון, God damn it. הוא חזר אחורה, אני לא רואה. אני לא בטוח שזה הוא. אוקיי, אף אחד לא עשה, טדי וציפי עדיין שם. זה שמעון? אני לא יודע אם זה שמעון. זה שמעון, אני לא בטוח שאני רואה פה את שמעון. או שיט, לא, צא מהמצלמה. או שיט! שמעון, God damn it. זה לא שמעון, זה סתם קיר. שיט, ציפי. או, ציפי. שיט. אני לא יכול לראות אם הוא כאן. ציפי לא. ציפי לא. איפה שמעון? שמשון? שיט. אדובי פה. שיט, שמשון? איפה? שמשון. הו, זה שמשון הציפי. אוקיי, ציפי פה. שמשון פה. וטדי פה. זה שמשון, נכון? כן, הוא עומד שם, נכון? אני לא בטוח, את God damn it. ציפי, טדי. אוקיי. שעה 4. טדי. ציפי. שמשון. הולי מולי, שמשון. משפחת שמשון. אוקיי. ציפי. ציפי לא זז וטדי לא זז. מדהים. נו קדימה, השעה 4. כמון. ציפי. או שיט. אוקיי, שמשון שם. רגע נבלתי. שמשון. ציפי. טדי. כעיקרון השועל, כשהוא יוצא, זה נראה לי מהלילה, אוקיי. אני בלילה בשעה 5. אני יכולים לגמור את זה. כעיקרון כשהשועל יוצא, הוא יכול לרוץ. אתם יכולים לקלוט אותו במצלמה רץ. כאילו, כעיקרון לוקח לו זמן לצאת שיט, ציפי. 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 שיט. הולי מולי, ציפי. ציפי לא. ציפי? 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 הו, ציפי. טדי פה. ציפי פה. על החולצה. שמשון שם. או, הוראות. לבטיחות. אל תברח. אל תצעק. אל תצרח. אל תחרבן על הרצפה. תישאר קרוב לאמא שלך. אוקיי, לא משנה. Oh shit, god damn it. Holy moly. What? Okay. What the fuck? Oh shit, Sippy. Holy sweet. Yes! עברנו את הלילה הראשון. אוקיי. לילה שני. אני שונא להגיד את זה, אבל זה הלילה שבו אנחנו נמות. זה מה יש. אוקיי, בעיות טכניות פה. די לזוז. אוקיי.
כן, מי שם? אתם מתכוונים לדבר? אוקיי. Hello? Hello. Well, Shit. hey, listen, you made it today too. שמשון! Congrats. שמשון! I won't talk quite as long אתה לא יכול לאכול גזר או משהו? אני לא טעים. become more active as the week progresses. הם נהיים יותר שיט, שמשון? Just to make sure everyone's in their proper. וואט דה פאק, שמשון, מה אתה רץ פתאום? Interestingly enough, הוא אומר, הם נהיים יותר פעילים עם התקדמות השבוע. דם, שמשון, באמת. more active in the dark though. So, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? כן, והם יותר פעילים בחושך, אז עוד סיבה למה לא לבזבז את החשמל. More lights. There are blind spots in your camera. כי אתה יכול לגמור את החשמל שכאן, אתה יכול כאילו להיגמר איכשהו, אני לא יודע להסביר את זה. If you can't find something או, דם, ציפי. someone on your שלי לא יצא. שלי לא יצא אף פעם. light, ציפי יצא you כבר. only have a few seconds to ושמשון. react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, יש לנו להעביר 6 שעות. from time to time. זה אומר שיש לנו קצת יותר There seems unique in that it becomes מ-16% cameras remain לשעה. on for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, כן. או שיט! שמשון! do not. see you soon. שמשון! do not. הולי שיט שמשון. הולי שיט. אני שמעתי תזוזות. היי? תדעי לא יצאתי מפה. שמשון רוצה לאכול אותי. הולי שמשון. You son of a bitch. או שיט, מה? למה זה יצא לי? או שיט, המצלמות שם. או שיט, ביי שמשון. God damn it! שמשון! באמת! היי טדי, הוא מסתכל עליי בסדר אני. היי ציפי. איפה שמשון לעזאזל? הוא עדיין ליד הדלת שלי. אני לא יכול. אין לי סוללות בשביל זה, אבל איפה לעזאזל לא נמצא? יש לנו את ציפי, טדי. שמשון במטבח. איפה שמשון? או שיט. או שיט. המצלמה במטבח לא עובדת. או שלי! אז זה שמשון. רגע, מה? זה שמשון. זה ציפי. שלי וטדי. הולי שיט. הולי שמשון! באמת! טקט! ציפי, טדי ושלי. אני חושב שאני אסגור את המצלמה בינתיים. שהיה סך הכל 2. צריך להגיע ל3 כדי להעביר חצי מהזמן. הם לא זזים יותר מדי עכשיו. קדימה. שאני יודע שלא בזבזתי יותר מדי חשמל. קדימה. אוקיי, שלי כאן. ציפי כאן. טדי כאן. שמשון כאן. 3. אוקיי, השעה 3 ובזבזנו 52%. זה בסדר, הגיוני. זה כן, הגיוני. אוקיי, אוקיי, שלי כאן. שמשון? נכנס לארון? מה? ציפי, טדי לא יצא אף פעם עדיין. שמשון תמיד הוא באגרסיב. שלי כאן, אבל זרוק, הוא יכול פתאום לצאת ופתאום להיעלם מכאן, אז הוא מתחיל לרוץ כמו מטורף. אוקיי. אז כולם יחסית רחוקים ממני, חוץ משמשון שהוא בארון, שאני לא יודע, 20 מטר מפה. כאן. אוקיי, שלי, ציפי, טדי. אוקיי. היה יותר עוזר אם היה פה שעון נורמלי, שאתה
יכול לראות את הדקות גם כי... הלחץ. המעברר פה זה... וואט? שט. הוא חיבל את ההוראות. הוא כאן. הוא שם יותר נכון. אני רוצה לראות שאחרים לא כאן. אוקיי. שתכבה את האור. היי. הוא עומד שם נכון? כן הוא שם. שיט, איפה ציפי? היי ציפילה! לא. אוקיי, תדי במקום. ציפי עבר את המטבח בשלום בלי שיבשלו אותו. על זה אני... נו! שיט, ביי! איפה ציפי? ציפילה! הוא שם, הוא לא שם. ציפי, היי ציפי. ביי. שאני צריך לפתוח את הדלת הזאתי. היי ציפילה. אני חייב למצוא את שמשון. אוקיי, שמשון חזר אחורה. שיט. שיט, הדוב יצא. שיט, שעה 4. הולכת להיגמר הסוללה. אוקיי, לא, הדוב כאן, ציפי כאן, שמשון כאן, שואל כאן. בבקשה שתעבור השעה 5. זה בדיוק הסוללה שאני צריך כדי לשרוד את השעה האחרונה. אל תהיו כלבים. תעבירו שעה. קדמת, אני חייב לבדוק מה קורה איתם. שיט, תדי כאן. שמשון, שוב בארון. ציפי, איפה ציפי? ציפי, let's eat, איי. אוקיי, השעה 5. יש לו 13%. לשרוד את החרא הזה. שמשון יצא מה... שמשון כאן. ציפי? תדי? שיט. יכול להיות שהשואל בחוץ ופשוט אין לי מושג. חרא. אוקיי, השואל לא בחוץ. לא מדוב לא בחוץ. שמשון? הולי שיט ציפי. צריך חייבים לבדוק את זה. אוקיי, ציפי כאן פשוט עומד שם בכניסה. אוקיי, שמשון. שיט, שמשון הולך להרוג אותי, נכון? שיט! שמשון! God damn it! למה שמשון שונא אותי? זה היה הפרק של Five Nights at Freddy's. אני הולך להיכנס בפרדי הזה חזק. אני צריך לדבר איתו על שמשון. אז זה היה פרק של פרק ראשון של Five Nights at Freddy's. שרדנו לילה ראשון, כמעט שרדנו לילה שני. זה היה מעצבן וזה היה מציק ומפחיד בסוף. אז אם אתם, לא מפחיד, מלחיץ יותר. אז אם אתם רוצים לראות עוד פרקים של הדבר הזה ואתם אוהבים לראות נבהל וצורח, אז פשוט תנו לייק ותנו תגובה, ואני אנסה להוציא פרק בהקדם האפשרי. אז זה היה לדעתי פרק טוב. קצת הלב שלי פעל יותר ממה שהוא צריך, אבל כן, זה היה פרק טוב ונתראה בפרק הבא.